תהילים ליום י"ז לחודש, פרק פ"ג. שיר מזמור לאסף, אלוהים, אל דומי לך, ואל תחרש, ואל תשקוט. אל, כי הנה אויביך יהמיון, ומשנאיך נשאו ראש, על עמך יערימו סוד, ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו, עליך ברית יכרותו. אהולי אדום וישמעלים מואב והגרים. גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם, היו זרוע לבני לוט סלע. עשה להם כמדיין, כסיסרה, חייבין בנחל קישון. נשמדו ועין דור, היו דומן לאדמה. שיתימו, נדיבימו, כעורב וכזאב, וכזבח וכצלמונה. כל נסיכימו, אשר אמרו נרשה לנו את נאות אלוהים. אלוהי, שיתימו, כגלגל, כקש לפני רוח, כאש תבער יער, וכלהבה תלהט הרים. כן תרדפם בסעריך, ובסופתך תבהלם, מלא פניהם קלון, ויבקשו שמך אדוני. יבושו ויבהלו עדי עד, ויחפרו ויובדו, וידעו כי אתה שמך אדוני לבדך, עליון על כל הארץ. פי דלד, למנצח על הגיטית לבני קורח מזמור, מה ידידות משכנותיך אדוני צבאות, נכספה וגם קלטה נפשי לחצרות אדוני ליבי ובשרי, ירננו אל אל חי. גם ציפור מצאה בית, ודרור כן לה, אשר שתה אפרוחיה את מזבחותיך, אדוני צבאות, מלכי ואלוהי. אשרי יושבי ביתך, עוד יעללוך הסלע, אשרי אדם עוז לא וח, מסילות בלבבם, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתו, גם ברכות יעתה מורה, ילכו מחיל אל חיל, יראה אל אלוהים בציון, אדוני אלוהים צבאות שמעה תפילתי, האזינה אלוהי יעקב סלע, מגיננו ראה אלוהים, והבית פני משיחך, כי טוב יום בחצריך, מאלף בחרתי הסתופף בבית אלוהי, מדור באהולי רשע, כי שמש ומגן אדוני אלוהים, חן וכבוד ייתן אדוני, לא ימנע טוב להולכים בתמים, אדוני צבאות, אשרי אדם בוטח בך. פי היי, למנצח, לבני קורח מזמור, רצית אדוני ארצך, שבת שבית יעקב, נסעת אבון עמך, כיסית כל חטאתם סלע, אספת כל עברתך, השיבות מחרון אפך, שובנו אלוהי ישענו, ואפר כעסך עמנו, הלעולם תענף בנו, תמשוך אפך לדור ודור, הלא אתה תשוב תחיינו, ועמך ישמחו בך. הראינו אדוני חסדך, וישעך תיתן לנו, אשמעה מה ידבר האל, אדוני כי ידבר שלום אל עמו ואל חסידיו, ואל ישובו לחסלה. אך קרוב לי רעב ישעו, לשכון כבוד בארצנו, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף, גם אדוני ייתן הטוב, וארצנו תיתן יבולה. צדק לפניו יהלך, וישם לדרך פעמיו, פיוו. תפילה לדוד, התה אדוני אוזניך, ענני, כי אני ואביון אני. שמרה נפשי כי חסיד אני, הושע עבדך אתה, אלוהי, הבוטח אליך. חונני אדוני, כי אליך אקרא כל היום, שמח נפש. עבדך, כי אליך אדוני נפשי עשה, כי אתה אדוני טוב וסלח,
רב חסד לכל קוראיך, האזינה אדוני תפילתי, והקשיבה בכל תחנונותיי, ביום צרתי אקראיך, כי תענני. אין כמוך ואלוהים אדוני, ואין כמעשיך. כל גויים אשר עשית יבואו, והשתחוו לפניך אדוני, ויכבדו לשמך, כי גדול אתה, ועושה נפלאות, אתה, אלוהים לבדך. הורני אדוני דרכך, אהלך בעמיתך, יחד לבבי לראה שמך. עודך אדוני אלוהי בכל לבבי, ואכבדה שמך לעולם, כי חסדך גדול עליי, והצלת נפשי משאול תחתיה. אלוהים, זדים קמו עליי, ועדת עריצים ביקשו נפשי, ולא סמוכה לנגדם. ואתה אדוני אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, פנה אליי וחונני, תנה עוזך לעבדך, והושיע לבין עמתך, עשה עמי אות לטובה, ויראו שונאי, ויבושו כי אתה אדוני עזרתני וניחמתני. פי זין לבני קורח מזמור שיר. יסודתו בהררי קודש. אוהב אדוני שערי ציון, מכל משכנות יעקב, נכבדות מדובר בך, עיר האלוהים סלע, אזכיר רהב ובבל ליודעי, הנה פלשת וצור עם קוש, זה יולד שם, אול ציון יאמר, איש ואיש יולד בה, והוא יכונניה העליון, אדוני ספור בכתוב עמים, זה יולד שם סלע, ושרים כחוללים כל מעייני בך.